עטרת תפארת ישראל בנם של קדושים, הרעלים ותרשישים, מורנו הגאון רבי יצחק יוסף. מה אני אעשה שחזקה עליי גזרתו שאני אדבר כמה דברי פתיחה. מוריי ורבותיי, הלילה כולנו יודעים שהיא ליל פטירת רחל אמנו עליה השלום. נשאלת השאלה למה אנחנו קוראים לה רחל אמנו. הרי רוב השבטים לא נולדו ממנה. היו רק יוסף ובנימין. גמרא אומרת על הפסוק, ורחל עקרה, עיקרו של בית. רחל הייתה עיקר הבית של עם ישראל. איפה ראינו? אם אנחנו מתבוננים, יש איזה שתי נקודות שאני רוצה לעמוד ברשותכם. רחל אמנו אמרה ליעקב, הבה לי בנים, ואם אין, מתה אנוכי. והמדרש שואל, מה, למה היא תמות? למה מתה? מה, אישה שלא מביאה בנים צריכה למות? אלא אמרה לו, אם אתה לא תפלל עליי ולא יהיה לי בנים, חס ושלום, היא תינתן בחלקו של עשיו. מוטב לה למות מאשר להיות בחלקו של עשיו הרשע. תראו את המסירות נפש של רחל אמנו. נקודה נוספת רציתי להזכיר, מה שהמדרש בפרשת ויצא כותב, שבשעה שנחרב בית המקדש, באו האבות, כל אחד ואחד בתורו, דיבר מה שדיבר סניגוריה על ישראל, והקדוש ברוך הוא לא ישיב להם. כתוב במדרש, זה המילים, באותה שעה קפצה רחל ואמרה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ומה אני שאני בשר ודם, לא קינאתי לצרה שלי והכנסתי צרתי לביתי. אתה באת לבית לבן, לבית האבא, כדי לעבוד בשבילי. והנה, הוא החליף אותה בלאה. אבל אני הכנסתי צרתי לביתי ולא קינאתי לה. מפני מה אתה קינאת לעבודה זרה שאין בה ממש. והדברים האלה שכנעו את הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אפילו שהאבות אברהם, יצחק ויעקב, המרכבה של הקדוש ברוך הוא, מי יכול לתאר את המעלה של האבות הקדושים? איזו ענקי רוח. אנחנו לא יכולים להתחיל תפילה בלי להזכיר את שמם, כיוון שהם הם המרכבה. בכל זאת, הקדוש ברוך הוא לא הבטיח להם, אבל לה הוא אמר, בשבילך רחל, אני מחזיר את ישראל למקומם. שנאמר, מנעי קולך מבכי ויש תקווה ושבו בנים בגבולם. הלילה ביקשו מאיתנו לבוא לדבר קצת בשבחו של מורנו, עטרת ראשנו, ראש הישיבה, שמחר בלילה הפטירה שלו, הוא הגאון רבי יהודה צדקה, שזכינו ללמוד תורה מפיו. רבותיי, האיש הזה היה אדם ענק שבענקים, איש שהקדוש ברוך הוא שתל אותו בדור, דור הכי יתום, אחרי שנת תש"ח וכל ההיסטוריה, כולם יודעים מה עבר על עם ישראל, וכל הגלויות שהתאספו מכל הגלויות ובאו לארץ ישראל, ובעיקר מצב היהדות הספרדית שהיה בחירה. אני זוכר שהייתי ילד בגיל 4. אבא הכניס אותי לתלמוד תורה, תורת אהרון, שהיה נמצא על גבול הירדני. והיינו מדי יום סופגים יריות מהלגיון הירדני. זה חסידה קדישה לישמעאל, שמזכירים אותו ברטט ובזיע, היו החיילים שלו יורים עלינו. ומורנו, הרב יהודה צדקה, מדי יום ביומו היה מגיע לתלמוד תורה, זה היה באותו רחוב שהוא היה גר, רחוב רבי חיים עוזר, אז קראו לזה אהרון פישל, והיה גר באמצע הרחוב, והיה בא לסוף הרחוב, ממש על הגבול.
וכל בוקר רבע שעה היה מסתובב מכיתה לכיתה ומחזק את התלמידים, רובם היו עולים חדשים מכל מיני ארצות, וחיזק אותם וגידל אותם ורומם אותם ועשה רבות ונצורות לעם ישראל. נלחם הרבה מאוד על החינוך, רבותיי. הוא הקים יחד עם מרן ועם הגאון רבי מציון אבא שאול את רשת מעיין החינוך התורני, שהיום נקראת בני יוסף, שהשם ייתן להם עוד כוחות להרבות תורה בישראל ולקדש שם השם בעולם כולו, כי משם יצאו גדולי ישראל, חכמים, רבנים, אנשים יראי שמיים, הרבה הרבה תורה, וכל זה נזקף לזכותם של שלושת צנתרי דדהבה שזכינו שהיו בדורנו, ובעוונות הרבים הם אינם איתנו היום. אבל יש לנו נחמה אחת, שגדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם. אני אספר לכם מעשה קטן שתדעו ממנו את האישיות של מורנו ראש הישיבה עליו השלום. היה כאן, לא רחוק מכאן, בשמואל הנביא, היה בית ספר שנקרא מוריה. וזה היה, עליו נאמר שמונה המורים, לא עליכם. היה שם מנהל אחד שהכניסו שם כל מיני שיעורים פסולים שהם נגד הדת. והוא קבע הכל עם כיפה והכל. בקיצור הדברים, שמע את זה מורנו רבי יהודה צדקה, קרא עוד כמה בחורים, והוציא מודעות הקרוזים בכל העיר. חזיר נעת ציפורניו בחומת החינוך בירושלים. המילים האלה, לא פחות ולא יותר, וביקש להדפיס בדיוק את המילים האלה. אך כך הייתה התעוררות, אז הציבור התחיל להתעורר, ואז ההורים, היו הרבה הורים משלנו, אפילו מפה, בית הכנסת היזדים, אני מכיר הרבה הורים שהבנים שלהם למדו שם. ואז הוא הלך והרעיש עולמות, ומה הם עשו, החצופים האלה, לא פחות ולא יותר, הגישו נגדו תלונה במשטרה. בוקר אחד, אני זוכר את זה כמו היום, רבע שעה לפני שהוא יוצא לישיבה, מגיע קצין ונכנס אליו הביתה ושואל אותו אם אני יכול לדבר איתך, אמר לו בבקשה. אמר לו שכך וכך יש תלונה, אני עושה את תפקידי, מה אני אעשה? אני מכבד אותך, אני יודע שאתה אדם אהוב וכו'. אמר לו כן. אמר לו, הרב דיבר נגד היסית נגד היסית ועוד כל מיני הסתה, מרדה, אתם יודעים, יש להם סעיפים שכל שני וחמישי הם משנים אותם איך שהם רוצים. אמר לו הרב, תשמעו איזה תשובה ניצחת, אמר לו, תגיד לי, אתה, מי שלח אותך? אמר לו, מפקד המחוז, בהתחלה ראש אגף החקירות. אמר לו, ומי ממונה עליו? אמר לו, מפקד המחוז. מי הממונה על מפקד המחוז? אמר לו, המפקח הכללי. טוב, אמר לו, מי ממונה עליו? אמר לו, שר המשטרה. ומי ממונה עליו? אמר לו, ראש הממשלה. מי ממונה עליו? אמר, לא יודע, לא מכיר. אמר לו, תדע, אתה מפקד, עשית את תפקידך, אני גם מפקד, עושה את תפקידי. הממונה עליי זה משה רבנו. והממונה על משה רבנו זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו, שהוא הזהיר אותנו לשמור על חינוך הילדים, על גידול הבנים בדרך של תורה. ואמר לו את המילים האלה, בירושלמי מובא, וזה מובא גם בזוהר הקדוש, פרשת יתרו, על הפסוק לא תעשה לך פסל וכל תמונה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מי שלא מגדל את בנו ללימוד תורה, בעתיד לבוא שיעלה ליד כיסא הכבוד, ידונו אותו ויגידו לו, עשית פסל והשתחוות אליו. אמר, אני הייתי שובר פסלים, הייתי מנצץ אותם. אמרו לו, כן, גידל בן שלא לומד תורה, זה נקרא פסל.
וככה הגמרא גם אומרת, שאם נולד בן ולא מגדל אותו לתורה, ולא לומד אותו תורה, ציווה לנו משה, כאילו קוברו בחייו. הוא היה נלחם על זה מלחמת חורמה. ואגיד לכם עוד מעשה קטן, אני לא רוצה לקחת מהזמן של הרב, כי הזמן שלו מאוד, דבריו מרגליות יקרות, וכל רגע ורגע זה חבל, זה הפסד גדול שלנו. אז אני אגיד רק עוד מילה אחת, ברשות הרב. הייתי בשנים משגיח בישיבה קטנה, בישיבת פורת יוסף. ושם זה היה אקסטרני, אז היו הולכים, אפילו בצהריים, התלמידים היו אוכלים ארוחת צהריים בישיבה, והולכים אחר כך לבית, וחוזרים. אז הייתי צריך לעמוד על המשמר כל יום משתיים וחצי בצהריים, עד שבע בערב, בלי הפסקה. ואין לי עוזר, אין לי אף אחד. אני צריך ללמד את כולם, להשגיח עליהם, והיו למעלה מ-60 בחורים, כן ירבו. היה שם בחור אחד, תראו רק מי זה היה מורנו, איזה מציל נפשות היה. היה בחור אחד, היה לו שכל גדול, מאוד חשוב, הייתי אוהב לדבר איתו בלימוד. יום אחד ניגש אליי, והיה בפרשיות האלה. התחיל קושיות על אברהם אבינו. למה אברהם אבינו עשה כך, למה עשה כך? טוב, ניסיתי להסביר לו, ראיתי שהבור ריק, אין מה לעשות. אחרי זה, בא שבת אחר כך, בא על יצחק אבינו. עוד כמה שבתות על יעקב אבינו. טוב? שמעתי אותו. אחרי זה, בא אחרי כמה, אחרי חודש, התחיל לשאול אותי שאלות על הקדוש ברוך הוא. זה כבר לא יכולתי לסבול. זה כפירה ממש. הלכתי למורה שלו, המגיד שיעור, עליו השלום, זכותו תגן עלינו, הגאון רבי יהודה מעלם. אמרתי לו, פלוני אלמוני, כך וכך, מה אני עושה איתו? אמר לי, תדע, בן ציון, זה כופר. הבחור הזה כופר, כופר. אני לא יודע מה לעשות איתו. טוב, הלכתי, עליתי למורנו רבי יהודה צדקה. אמרתי לו, מורי ורבי, למדתי אצלו. כך וכך המעשה עם התלמיד הזה והזה. שמע, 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 ואמרתי לו את כל הפרטים. רבותיי, שתי מילים הוא אמר לי, ובזה שבר אותי. אמר לי, תגיד, אתה התענית עליו? רציתי להגיד לו, מה, אני צריך, אני שמחזיק פה למעלה מ-60 בחורים, ועוד משפחה וקהילה מבית הכנסת, אני צריך לצום בשביל הגולם הזה? אבל שתקתי. הרב אמר, טוב, עבר מזה שבוע, שבועיים, חודש, פתאום בא יום אחד הבחור אליי, התכוננתי לו עוד איזה פרק ב' של שאלות. אומר לי, הרב, הרב לא ידע שאני השתניתי, אני לא אותו בן אדם, אני איש אחר. בבקשה, הרב יקרב אותי, והרב, טוב, בסדר, שב תלמד. אמר לי, אני רוצה להיבחן על מסכת. אז מה היה? מורנו רבי יהודה צדקה עשה איזה דבר גדול מאוד, היו באים אליו כל מיני בעלי בתים, שיש להם יורצייט, זה אביו, זה אמו, זה אחיו, אחותו. אז לעשות, אמר להם, תשמעו, אתם רוצים לעשות נחת רוח לנפטר, תיקחו תלמיד, ואני אבחר לכם תלמיד או שניים, ילמדו מסכת שלמה, ייבחנו, תנו להם מלגה, ואני מבטיח לכם, יש לכם עולם הבא, וגם להורים שלכם. אז ככה היה. אז היה כל מדי חודש, חודשיים, יש איזה יורצייט, היה צריך להכין בחורים. עכשיו הבחור הזה רוצה להיבחן. עכשיו, מה אני אעשה? אז אמרתי לו, בסדר, תלמד. והנה, באמת למד מסכת שלמה. בדקתי אותו, הוא באמת יודע. אמר לי, טוב, אני רוצה ללכת. מתי הרב יכניס אותי, הכנסתי לו לרשימה, הלך ליורצייט שם, נכנס יחד עם חבר אחר, בן זוג. פתאום חזר, הבנתי שהכל היה בסדר וידע, וחזר, פתאום רבי יהודה צדקה חוזר, מגיע בערב, אומר לי, בן ציון, מה קרה, מה עשית?
בתור כלום מה עשיתי? הוא אומר, שלחת את הבחור הזה, שר, שם את פיו עליי ונשק אותי עד ראשי. אמרתי לו, מה? אומר לי, איך הפכת אותו? איך הוא נתהפך? איזה בחור זה? אומר, ראית מה זה נשמה של יהודי? מה זה בחור? כמה צריכים לשמור היום על הבחורים? זה אני מדבר איתכם לפני 40 שנה כמעט. תעשו חשבון. זה כבר לפני תפשין מם זה היה. 40 וכמה שנים עברו מאז. כל שכן היום, כמה אנחנו צריכים להשקיע בדור הצעיר, שיהיו חזקים, יהיו יראי שמיים, ילכו בדרך השם, יתחזקו ויעלו, ותראו כמה הרב הציל. והבחור הזה, ברוך השם, נשא אישה ונהיה אברך, והילדים שלו לומדים בישיבות, ואני חושב שאפילו היום יש לו נכדים. וזכה לדורות ישרים של תלמידי חכמים. תארו לכם, אם חס לשלום, אני חושב על זה לפעמים, אם חלילה וחס, הבחור הזה היה יוצא לתרבות רעה, או היה נדחה, אוי ואבוי היה. זה דיני נפשות. מכאן תראו מה גדולי ישראל שהיו לנו בדור שלפנינו. אם זה מרן, עליו השלום, כמה תורה הרביץ בישראל, כמה נפשות הציל מישראל. כך גם מורנו רבי יהודה צדקה, זכותו תגן עלינו. מסר נפשו ביום ובלילה, וישו במים. פעם אחת באו אליו הביתה, לא פחות ולא יותר, קרוב ל-10 בלילה, דופקים בדלת. הוא הלך לישון מוקדם, היה קם בחצות. מה יש? הזמינו איזה רב לאיזה שיעור תורה, והרב לא הגיע. אז הגבאי החליט לבוא לביתו של רבי יהודה צדקה, לחוב יואל, היה גר יואל 9, קומה 3, דפק בדלת, והוא עם פיג'מה. הרבנית פותחת, אומרת לא, הרב הלך לישון. אז הוא שומע, אומר, כן, כן, כן. אז הוא שמע את הסיפור, היה עם פיג'מה. במקום, הוריד את הפיג'מה, לבש את הבגדים שלו, ויצא איתו. מי עושה דבר כזה היום? גדול הדור, ענק שבענקים. אתם יודעים כמה תלמידים יצאו מתחת ידו, בלי סוף, גאוני עולם, כולם, חלקם כבר בחיים, נמצאים בארץ החיים. זה מה שרציתי למלות את חובתי כלפיו, שתדעו, זה היה איש מנהיג מורם מעם. היה לא רק זה, בסדר עולמי. הזמינו אותו לחוץ לארץ, היה פעם היה מוכרח לנסוע מטעם הישיבה, נסע, איזה כבוד עשו לו, בכל מקום שהיה הולך, היה ראש המדברים בכל מקום. ואגיד לכם עוד מילה קטנה שלא הסתפקתי אם לדבר עליה, אבל מור אבי פעם אמר לי, תדע, אין לי ספק שהוא ניצוץ רבי יהודה בר אלעאי, שעליו נאמר ראש המדברים בכל מקום. תראו איזה נשמה, איזה אדם שבא והרביץ תורה בישראל, ענק שבענקים. והכל גם בזכות אמו. אמו הייתה אחיינית של הבן איש חי. אני יודע שהרבה רבנים בירושלים, שהיו מסתפקים באיזה הלכה, היו הולכים אצלה לשאול אותה, כיוון שהיא הייתה, שנשים היו באות אצל הבן איש חי, הוא לא מקבל נשים. אז היא הייתה מקבלת את השאלה, ושואלת את הבן איש חי, והוא פוסק להם. אם זה עניינים של טהרה, אם זה עניינים של כשרות, אם זה עניינים של איסור והיתר, בשר וחלב וכו'. אז היא הייתה בקיאה בכל ההלכות האלה, והיא הנחילה את זה לדורות אחריה. היא רצון שזכותם של הצדיקים האלה שהזכרנו, יעמוד לנו. אם רחל אמנו שם ברקיע יעמדו ויתפללו עלינו, שיאמר השם די לצרותינו, ויגאלנו מכל הגזרות הקשות והרעות, הן הגשמיות והן הרוחניות, ויציל את נפשות ישראל שלא ירדו חס ושלום לבאר שחת, ובא לציון גואל במהרה בימינו אמן. ישר כוח לכבוד הגאון הגדול ידידנו
מרביץ תורה, מקים עולה של תורה, הגאון רבי בן ציון מוצפי, שבשמירו וחייהו, נברך אותו שימשיך עוד לזכות הרבים, בתורה של בכתב, יש לו בן פורת יוסף עשרות ספרים נפלאים, גם כן בתורה שבעל פה, פה מפיק מרגליות, שנזכר עוד, ישמע אותה רבות בשנים, שיהיה לו בריאות איתנה, נורא מעליה, תזכה להגדיל תורה ולהאדירה. חיים ברך. אמן. אנחנו נתקדם, גם כן אני אומר כאן דברים על הגאון ראש הישיבה רבי יהודה